כן, שהיא מצטיירת כבר אצלנו כמה זמן, שנה בטח יותר. כן, אנחנו כבר כל כך התרגלנו אליה ולשירה שלה ולנחמדות שלה ולחן שלה. לפני שאני אזמין אותך לבמה עם הזה, רגינה, אז יש לנו הפתעה בשבילך. שלום לכם אנשים טובים, אפשר לתת הרמקול שישמעו אותי? תודה רבה, אנשים טובים, מה שלומכם? שלום לכם משפחה, מזל טוב רגינה. שמי ורד, באתי לפה לספר ולשמוע על רגינה. אתם יודעים, לפני הרבה שנים, 1918, בארץ רחוקה, פולניה, נולדה ילדה קטנה וחמודה. כולם אהבו אותה מאוד, אבל מה שהיא הכי הרבה אהבה זה לשיר. Kalte Nacht an den Puffinchen steige Jose Buch und tracht den Kek Ticharin. Generell sitzt im Nord an der Kosche Kalte in der Hand. In seine Augen deuten jeden Stil. Bei Keuche sie schweben mich am Ticken. עבור רגינה השירה היא בדיוק כמו אונייה בים. הגלים לוקחים אותה למעלה, למטה, הנה היא אוטוטו טובעת והיא צפה. בשביל רגינה שירה היה כמו האש בתוך הנשמה, כי כשהנשמה שרה היא עולה למעלה, נכון, היא שרה, היא שורדת, ואכן היא שרדה המון זמן עד שהיא הכירה את שלמה. רגינה, היא פגשה את שלמה, הם התחתנו, הקימו משפחה ונולדה להם השושנה. זו את. כן. את נולדת בפולניה? לא, אני נולדתי אחרי המלחמה בגרמניה. מה הזיכרון הכי מתוק? כשאת הולכת אחורה, את נותנת עם הרגינה. תשמעי, אני תמיד זכרתי האופטימיות שלה והכנסת העובדים שלה. כל החברים שלי, הילדים, בבית ספר, בכל מקום, תמיד היו מאוד מקובלים אצלנו, והם ידעו שתמיד יש להם דלת פתוחה. באיזה שנה עליתם לארץ? אנחנו עלינו ב-48, אני הייתי בת שנה. לגלית. החיים בפולניה היו קשים, לכן הם החליטו לעלות לארץ ישראל, והם עלו בצורה אי-לגלית. הם עלו בצורה אי-לגלית, כאן טיפלו בהם, והם מצאו את עצמם בחיפה. את זוכרת רגינה? בחיפה. כמה בתים וכל המשפחה ביחד מלוכדת, כי הם ידעו שמשפחה שהיא מלוכדת זה כוח, ואף אחד לא יכול לשבור את הכוח. אבל כמו שאתם רואים אותה עכשיו, רגינה חמודה, עדינה, ולשושנה יש קוצים, אבל לאמא רגינה יש קוצים עוד יותר גדולים. וכשהתחילו להגיע המחזרים, אני הכל יודעת. כשהמחזרים התחילו להגיע, אמא רגינה הוציאה את הקוצים שלה עד שהגיע נחמיה. הוא עבר את כל המבדקים ואת כל המבחנים, והוא קיבל את ברכת הדרך. לפני 41 שנה רגינה התאלמנה, אבל עדיין היא המשיכה לתפקד, היא הייתה תופרת, היא המשיכה להתנדב, ואחד המקומות שהיא מאוד אהבה להתנדב זה פה, במקום הזה. היא הייתה באה לכאן, מטפלת באנשים, עוזרת לצוות, כי היא אישה שאוהבת לתת.
לתת, נכון? רק לתת. עם המון המון אהבה, לתת. לפני 30 שנה עברת לגור יחד עם השושנה ונחמיה באותו בית. שלומי פה? פסתי. שלומי, איך זה היה לגור עם סבתא רגינה בבית? בשביל הדפות זה מצוין. כמה היית היום? אמרו לי שהמילים הראשונות שלמדת זה ביידיש וזה מאמא של רגינה. אתה זוכר איזה שיר שהייתה אוקיי. אז בוא אני אזכיר לך, אתם יודעים, כל ילד אוהב שסבא וסבתא באים לבקר, כי תמיד יש להם איזה סוכריה, מסטיק, בגלה. מה עושים כשסבתא גרה בתוך הבית? אוכלים קומפוט. אבל תמיד היה לה משהו בשבילך, תודה. נכון שהיה לה משהו בשבילך תמיד? אני אומר שהיא תמיד הייתה עושה לנו אוכל וקומפוט. קומפוט, יחי הקומפוט. קומפוט במה. קומפוט, אחר כך היא תיתן לך את המתכון. מאז שהייתי תינוקת, הרבה שנים עברו, והיום השושנה תחזיר לך את השושנה, תני לה את השושנה, ואני רוצה להזמין אותך. רגינה, אני מאחלת לך המון המון שנים של בריאות, אהבה, אני רואה, יש לך פה בשפע. לפני 93 שנה, כשרגינה נולדה, היא בעצם נטעה את הנטע הראשון. היא גדלה וגזע העץ התרחב, והיא הביאה את השושנה, שהביא את נחמיה, והם הביאו את שלומי, סיבוק לשלומי, יש גם עינת, אבל היא פשוט לא הגיעה. ועינת שלצערה הרב היא לא יכלה להגיע, שהביאו את אביה, שהביאו את יפתח ואת עינת, יעל, ויש פה עוד מישהי? אוקיי. זה המשפחה שלך שעשית, אבל כאן במקום הזה יש לך משפחה שנייה. עוד מישהי מגיעה? משפחה גדולה. אנחנו נייצג את דור כרמל. ענפה, משפחה ענפה. רגינה, לפני 93 שנה נולדת, ותראי מה פה עשית. ואני מכם מבקשת, מהמשפחה החדשה, מהמשפחה שלכם ומכל האורחים, אל תפסיקו לשיר, כי השיר זה מתוך הנשמה. בן אדם נולד עם אופי ונשמה, נכון. וזה הולך איתו מהרגע שהוא נולד, והוא גודל ומתבגר ומקים משפחה ומביא ילדים, הוא מחתן אותם, הוא מזדקן, אבל זה האופי שלך, ככה את, ואף פעם לא הפסקת לשיר, כי את אימא מיוחדת במינה. Sagt mir, wer es kennt, mit welcher Teile vermeidens Mensch Gott allem. Man kauft es nicht für keine Geld, das gibt man nur siehst. Und doch als man verliert, das wie viel Tränen man vergisst. Als Zweite gibt man keinem nicht, es hilft mit kein Gewinn. Es hat verloren, der weiß schon, was ich meine. Es gibt nicht besser.
Wasser in der Welt. A jüdische Mame, oi, weil die Titel, wenn sie fällt, wie schön und lichtig ist ihr Haar, ist, wenn die Mame ist da, wie treurig finster wird, wenn Gott nimmt ihr auf euch Lamabot. רגינה, הכל לכבודך. זה היה מאוד מרגש, השיר והסיפור והמשפחה. והשרשרת שלך. כן, אז גם מאיתנו יש לך פרח, ומזל טוב, ושעוד תשאירי לנו הרבה.